אני יודעת, דיברנו בטלפון. צה"ל בשם הגנת מדינת ישראל פולש למדינות ולאזרחים שאסור לו לפלוש לשם. יש גבול ויש מידה. אי אפשר שצבא שגבולותיו לצורך הגנה הופך לצבא כיבוש, לצבא הרס. אנחנו כאן העורב כדי לזעוק את זעקתם של הקורבנות בעזה, בחיפה ובביירות ולכאוב את כאבם. אנחנו כאן כדי לזעוק את הזעקה, הפסיקו את הטירוף, די למלחמה, עצרו את האש, את ההרס והתופת, החליפו את השבויים. אנו כאן כדי לתבוע רק פתרון מדיני למשבר, רק משא ומתן ומהלכים דיפלומטיים. עד שהיא הופכת למעין פרודיה מעובדת ומביטה. אבל אנחנו טומנים את הראש בחול ושוב אומרים שאין ברירה, ושוב יש הפצצות על אוכלוסייה אזרחית בלבנון, שוב אנשים קולקטיביים בעזה, שוב שומעים תירוצים של גנרלים שמצדיקים פשעי מלחמה, ועכשיו מצפים מאיתנו שנתגייס, שניקח חלק בכל זה במלחמה שפותרת את הלבנונים, את הפלסטינים ואת הישראלים ואת כל מי שמדינת ישראל תנסה לפנות את האגו שמנהיגיה על גבו. איך אוכל להתגייס? איך אוכל להיות בורג במכונת הדמים של ממשלת ישראל? איך אוכל לעצום את עיניי ולשכוח את מה שאני יודעת, שמדיניות הכוח לא השיגה ולא תשיג שום ביטחון, שסכסוכים פותחים רק במשא ומתן? אני חייבת להגיד לא. בני הנוער כולם חייבים להגיד לא. הפגזת מסגד, הפגזת סכר קרון, הפגזת שיירה של
זה מראה נהדר לראות את ההמון הזה מכאן. אני גאה להיות איתכם כאן, אני גאה להיות לכל אחד, לכל אחד מכם. שום דבר טוב לא יצא מהמלחמה הזאת. הקריאה מכאן יוצאת חד משמעית, להפסיק את המלחמה מיד.